שלום וברוכים הבאים ללטס פרי מיינקראפט פארט 2. זה החלק השני, כמו שאמרתי עכשיו. איזה אידיוט אני. זה טייק 2. כן, לפני רגע עשיתי לעשות במסך מלא. לא הלך, אז אני אעשה עוד פעם, והפעם הקטנתי את זה, שאם אתם רואים אני יוצא מזה, כי הורדתי את זה. אז בואו נמשיך מפה. כן, אספתי קצת, עשיתי בית. קריפר התפוצץ ליד הבית, אבל לא קרה שום נזק. הרגתי כמה ספיידר, השגתי עצים, נהייתי רעב. תפוח, ייי. אז בוא נמשיך. נוסיף קצת ספלין. מה זה פה? אני נשאר פה כדי להשיג תפוחים. בא לי תפוחים. כן, אני אשאר פה קצת להשיג עד שכל הזה. או שאני אחזור כבר. אני אחזור כבר. אם נראה פה תפוח. הוא חזיר, אני צריך בשר. כן, כמו שאמרתי בטייק 1, יש לי גם ניפטי קראפט במוד. אז אחד התוספות של זה אני יכול להכין ארמר שריון מקאבלסטון. בגלל שזה שריון אז אני אעשה את זה, למרות שזה חלק ממוד אני אעשה. אני עדיין לא הולך לקחת במבוק, מה שכן, אולי אני אגדיל אותו. יש לי פה עוד, אבל זה לא. וואו, הרבה קקטוסים. וגם בלילה הראשון בטייק 1 היו לי פה 3 קריפרים, ופה עוד קריפר שניסיתי להילחם נגדו, אבל הנה החור שהוא עשה. כן, אם אתם רואים זה בלי פינות, חשבתי לחסוך בעצים, אחרת הבית שלי היה מכוער, כי זה היה משולב מזה ומזה. טוב, אז הנה החור שהוא עשה, חור ענק, כמעט ליד הבית שלי. פה גם, כן, תתעלמו מזה, זה חלק מהמחיה שיש לי פה למטה. היה פה גם אנדרמן, בטעות הסתכלתי לו בעיניים. אל תעשו איזה ילדים, או מבוגרים, מי שמשחק. כן. אני לא צריך את כל... מה אתה עושה? אני לא צריך את כל זה. צריך את זה. אני אקח את... אני לא צריך גם את זה, אני אקח את זה... כן. אני דפוק. טוב, לבינתיים ניקח את זה, בשביל לעשות את זה. נרדים למחרה. קטן והצנוע. אני נמצא פה קול. אני באמת צריך טרוצ'ס. זה דפוק אני שבזבזתי את כל העץ. עכשיו אני לא יכול להכין שכחתי את השם של זה. לא נורא. אתם תראו את זה שאני אכן את זה. שיכול לי רגע? לך מפה. כן, זה לא מצולם באותו יום, מי שישים לב. זה מצוים יום אחרי. הגעתי ב10 שעות. זה הפעם האחרונה שהסתכלתי, ב10 שעות 6 צפיות. זה די משמח ודי מעציב. משמח שיש צפיות. מעציב, למה דווקא ב10 שעות? טוב, לא נורא, אני לא יכול להאשים אתכם. נשאר דווקא עוד עץ אחד. כן, אם אתם רואים, הרב שלי יורד ואני לא אוכל, כי אני רוצה לשמור. אין לי פה הרבה. טוב, האמת יש לי כמעט הרבה. שיתן לי אדמה. צריך אדמה ואני צריך עוד עצים. רגע, נצטער על זה. 4 דקות. לא. אני אקח 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. או, בדיוק. 7. ככה אחד כזה. כבר יורד השמש. לפני רגע עברתי את הלילה הראשון, עוד פעם עוד לילה. בוא'נה, זה יותר מהר ממה שחשבתי. אני יודע, הימים במיינקראפט די קצרים. רוץ! אני לא יכול לרוץ. אני רעב מדי. מי שלא יודע מה זה מיינקראפט, פשוט עולם מלא ריבועים כמו שאתם רואים. היום ולילה זזים מהר מדי. ומשום מה, הפעם הם זזו יותר מהר מהרגיל. מה שזה בגלל שהצטרפתי עוד פעם באמצע. שיט. טוב, אני הולך לראות מי בא אלינו. פאק, אני מקווה שהם לא... איזה ביטחון. אם הם יעשו פה ספון, הם לא יוכלו לבוא. אבל אין לי עצים עכשיו לעשות את מה שרציתי. קטמת. לא נורא. יש לי פרח אבל. מי רוצה? רוצה? אתה יכול. כן, כל מי שלא יודע יש בנות שמשחקות מיינקראפט. דרך אגב, אם אתם טועים למה פתאום זה עגול, גם חלק ממודים, הוא עגול והוא כמו ירח שלנו. עכשיו אנחנו בשלושת רבעי ירח. יש גם חצי, מלא, רבע, כלום. יש, זה גם חלק מהמוד, אני לא זוכר איזה מהם. הנה ספיידר, עוד ספיידר. הוא סקלטן, אני צריך את הבון מיל. אני מפחד אבל להיכנס טוב. נאכל. מוכנים לזה ילדים? מבוגרים? כמו שמשחק? סניקי בסטרד. XP או למה אני צריך את זה עכשיו? כמה ספיידר? כמה? לא, תמות. כן, הכבישים יכולים לטפס על קירות כמו שהם עושים במציאות. ויש דרך לנטרל... מה, נשחק על איזי? כנראה. יש דרך לנטרל אותם שהם לא יטפסו. אין לי מספיק... טוב, האמת היא כאן יש לי מספיק עצים. די, לא, אל תרצח אותי. בעצקה לי. ספיידר, לא, אני עומד למות. לא. אמא. שיט. לא. פאק. לא. בן זונה. מה? לא. אני ארוג את עצמי. עכשיו תמותו. איפה הבית שלי עכשיו? אני פה. סליחה על זה. למה זה הייתי צריך ללכת? טוב אחרי מפלצות. למה? שמישהו רצח אותי עכשיו. לבה? איפה לא ראיתי לבה פה? פאק. זומבי. איפה אנחנו נמצאים? עונת חצות. בוא נעשה גם לזומבי לבוא. בואו זומבי. רק לא להיכנס בעצמנו. בוא זומבי. בוא תהיה אידיוט ותיפול לתוך הלבה. לעשות את זה? אוקיי. ג'רונימו. רואים את זה פה? אני. אקוורד. טוב. תודה שצפיתם בפרק השני, אני מצער... לא, יודעים מה? נשאר עוד קצת. די, קריפר! די! Don't blow up, you motherfucker. די. זה don't blow up. זה די. Don't blow up and die. Don't blow up and die. לא. bad one. הוא מקשיב לי. הוא לא מתפוצץ, אבל הוא עוד לא מת. מי אתה מנפח הזה, גם אני יכול לנפח הזה. הנה.
אני חוסר את זה כל היום. פתאום, בום, אני מת. אתם יכולים להתנפח? או, לא, זומבי רע. רע זומבי עד שהשגתי גרנד פאודר. זה מה שאומרים איי איי. לא, תודה. level 1 again. הנה פה הפרחים, כמות הרמות הפרחים האלו. מי שזוכר מהפרק הראשון, משארת הפרק הראשון. ואם היה לי כבשה, איתה! חתיכת זבלתה. run away! קדימה, קדימה. פרה, תגיד לי עליי. פרות. חזיר. סקלטון. ספיידר. קריפר. זומבי. What the fuck is going on? אמא. פעם ראשונה שיש לי כל כך הרבה מפלצות באיזי. משהו פה לא בסדר. משהו פה לא בסדר. משהו פה לא בסדר. משהו פה לא בסדר. אמא. בואי. לא להתרחק מפה. רוץ. נראה לי שנתחמקתי מהם. לא, ספיידר מטומטם. עושה לי משהו? לא. אמא! למה על איזי יש כל כך במפלצות? אני לא חושב על מה זה על הארד. עוד כביש? איפה? זומבי. run away! אמא! I have to go! What the fuck is going on? למה על איזי יש לי כל כך הרבה מפלצות כאן? מישהו יגיד לי, לפחות יש לי קול, אבל אין לי שום דבר לעשות איתו. הבית שלי הלך, שהיה לי כל כך בדברים. סייפלנד. עומד בוקר. משהו. בוא נראה רגע, שלא תקפו אותי. 16 דקות, יאללה. אני יוצר את זה פה חברים. תודה שצפיתם. Please like and subscribe. דרך אגב, יש לי 3 שמות שאתם הולכים, 4 שמות שאתם הולכים לשמוע. אייל, סטאר קילר, סקאי קילר, and ספייס מונקי. אם אתם שומעים אחד מארבעה אלו, תדעו שזה אני. אבל יש עוד אנשים שקוראים להם סקאי קילר או סקאי קילר, סטאר קילר או סקאי קילר, אז אני מעדיף עם ספייס מונקי. אבל אני לא יכול לרשום את זה כי אני גרוע לכתוב אנגלית. Peace out.